שלום לכולם. היום אני רוצה לספר לכם חולצה יפה של ריידן. תראו את הלוחם של מורטל קומבט. ריידן, אחד הסגולות שלו, שהוא כמו טנדר, הוא אחד הלוחמים של מורטל קומבט. אחד הסגולות שלו והיכולות שלו זה חשמל, ברק, באנגלית זה נקרא טנדר בול. הוא הלוחם צדק, הוא המנהיג של הטובים. אחד הסגולות שלו שהוא נלחם למען הטוב בעולם. גם אני, רונן מחפודה, נלחם למען הטוב בעולם, מנסה לייצר פה טוב בעולם, ואני די מצליח. וכתוב, אור זרוע לצדיק ולישרי לב, שמחה. לכו עם האמת, תייצרו טוב, תתפללו לבורא. דרך אגב, כשמתפללים, אנחנו מייצרים לחמש המים. אז ריידן. ומי שקנה לי את החולצה זה גלעד מהגלן, ואנחנו נודה לו על זה, ותודה למי שצפה בסרטון הזה. ריידן. וואו, יואו, אין את שקנים? ריידן. נייס.